אבל הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד ויתעלה רחמן, ונותן לנו אפשרות לסוף בתשובה, נותן לנו אפשרות להתבונן, נותן לנו מתנה שקוראים לה חודש אלול, נותן לנו מתנה שקוראים לו ראש השנה ועשרת ימי תשובה, אחרי ראש השנה שכבר נכתב גזר הדין, נותן לך 10 ימים לתקן, ובתוך 10 ימים האלה זה יום הכיפורים, שאחרי המשפט אפשר למחוק הכל ביום כיפור, ומחפר לך על כל העוונות, עד שעת החתימה יש דרך תיקון נפלאה. איפה יש כאלה דברים בעולם? ואם אתה עושה תשובה הכל נמחל, ואם זה תשובה מאהבה, כל הזדונות נהפכים לזכויות. אתם ראיתם פעם דבר כזה בחיים שלכם? ראיתם אדם שהגיע בר מינן למצב שהוא חייב חובות לבנק 10 מיליון דולר, והבנק סגר לו את כל הדלתות, ויום אחד המנהל קורא לך ואומר לך, בוא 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 אדוני בוא, מה? תקשיב טוב, יש לי עסקה בשבילך. מה עסקה? הוא אומר, תסתכל על החשבון, מה אתה רואה? אני רואה קו שזה מינוס 10 מיליון דולר. אומר לו, אני יכול לעשות קו אחד מעל המינוס, אתה יודע מה זה יהיה? פלוס. איך עושים את זה? אומר לו, תעשה תשובה, תגיד, אשמנו, בגדנו, גזלנו, תקבל עצמך לעתיד לא לחזור לזה אחד, תתחרט על מה שהיה ותתוודא, אני שם קו למעלה. כבר עליך אדוני, נותן לו בושה, את המצח לוקח לו. תגיד לי, יש כזה בנק? כן. אתה יודע איפה? בסיפורי אלף לילה ולילה. הבנק אם יוכל לקח לך את המוח, ייקח לך. בנק לא נותן, בנק רק לוקח. בנק זה מקום של משאבה. בנק זה לא נועד לעזור לך, זה נועד לנשוך אותך. תרצו לקבל את זה כשאתם רוצים, אבל זה המטרה של הבנק. בנק לא נועד לעשות גמחים. אל תחלמו על זה. הם ממש מסכנים, בסוף השנה כל אחד הולך הביתה. הם עושים סיבוב בשטיבלך ובאים הביתה, כן? לעשות קצת שנורר כדי שיהיה להם מה לאכול. משכורות הזויות של אנשים שמרוויחים 600, 700 אלף בחודש, 800 אלף, מיליון, 1,200,000, לא נתפס בשכל אנוש. הם לא מחפשים לעזור לך, בוא לגדול איתנו בנק הפועלים. אתם יודעים מה התכוונת לא בוא לגדול איתנו? אנחנו נגדל בפלוס ואתה תגדל במינוס, בעזרת השם יתברך, הכל יהיה בסדר. תגדול איתנו, תגדל איתנו, רק לא, אתה יודע, זה משהו אחר, אתה תגדל ואנחנו, הכל יגדל. יגדל אלוקים חי וישתבח. שכל אחד מאיתנו ידע, רק בורר עולם יכול לעשות לך עסקאות כאלה. להפוך את הזדונות שאתה היית מזיד, עשית בדווקא, והפכת ברצון השם, והופך לך את זה לזכות, למצווה, הנמצא כדבר הזה בעולם. לא היה ולא נברא, תגיד תודה שיגידו לך שמוכלים לך, שיהפך לזכות, אי מלא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותי, חודש אלול זו מתנה, מתנה, לא משנה מי אתה, מה אתה, בין כמה אתה, מאיזה עדה אתה, אתה איש, אתה אישה, אתה ילד, אתה ילדה, זה לא משנה גילאים, זה לא משנה כלום. זה משנה רק מה האישיות שלך, מה אתה מקבל בשכל שלך להבין שאתה מתבונן מה קורה סביבך. רבותי, חודש אלול זה זמן של התבוננות, לצאת, לצאת, לצאת מהבועה,